הרעיון הוא לאכול ביחד, לפרויקט קוראים אוכלים ביחד. עכשיו אנחנו מפסיקים הכל, אוכלים ארוחה חמה, לא סטנדוויץ', אלא ארוחה חמה. איזה יופי, ככה זה חינוכי, וכל זה עוד קורה תחת משרד החינוך. לפי חוק ארוחה חמה, הילדים הלומדים ביום חינוך ארוך, ושוהים שעות ארוכות בבית הספר זכאים לקבלת ארוחה חמה. בואו נבדוק ביחד איך החוק הזה מיושם בבית ספר לעזאזמי בנגב. היה תולעים בתוך בכל האמנות בערך. לפחות האמנות שראיתי, הילדים שלי צילמו את זה. הילדים שלך אוכלים, מקבלים ארוחה חמה, סלמה, בבית הספר? לא, לצערי הרב, הילדים שלי לא אוכלים את המנה החמה בבית ספר. הבן שלי או הבת שלי, ברגע שהמורה מגיש לו את המנה, הוא לקח את המנה כי הוא מתבייש מהמורה שלו, לוקח את המנה, הוא זורק אותה לבח. בבית שנייה, בבית שלישית. לאן אתה עולה? לחלק מנות. אנחנו מאוד מאוד מנסים באמת לנהל את הכל באופן תקין, וזה לא פשוט. מהרגע שזה מגיע, צריך לחלק את זה לכיתות. יש ארגז שמגיע, שני ארגזים לכל כיתה, אז את זה עושים הילדים הגדולים. והנה הוא את תלמידי בית הספר לעזאז מבית בנגב, איכות האוכל אינה הדבר המטריד ביותר. כדי לזכות בארוחה חמה, התלמידים נדרשים להישאר עד מאוחר בבית הספר. כל התלמידים האלו נוסעים מרחק גדול, של 30 קילומטר כמעט הלוך ושוב לבתי הספר בכל יום. וילד שלומד במשך 8 שעות ויוצא בשעה 3, עד שהוא יגיע לבית שלו, זה לקראת חשיכה בתקופת החורף. התניית קבלת ארוחה חמה ביישום יום חינוך ארוך חייבת להיות מותאמת לאורח חיים של הקהילה. מה שטוב לילד שחי בתל אביב לא בכך טוב ומתאים לילד שחי בכפר שהמדינה מסרבת להכיר בו, ואף אין לה שום כוונה להקים בו מוסד חינוכי. אנו לו الدوله معنيه في الحل مظبوط كان كان بتعترف بهاي المنطقه فتعرف تعترف في المنطقه عرفت كيف وبتقدم خدمات لكل السكان اليوم المدارس هاي اللي موجوده بتقدر تتوزع على مناطق ثانيه اما يتاني مخليت لو ايتي كوشر ات مفعل ازنا بيوم خنوخ خروخ ايتي مخليت شي كل تلميذ شي لمد ببيت السفر عاد الساعه 2 يكبل ازنا لو شوم كشر ليوم خنوخ خروخ وهاي الوجبات بتقدمها ضر للرماد في العيون بس انه هاي احنا بنقدم وهاي احنا بنجيب للبدو وهاي احنا بنجيب لاولادهم يعني الدوله مش معنيه بتاتا كاشنو شي لي شي يتخشبون على تمخوص تتخشب بالتلاميذ شي مجيئين مرخوك لكثير تا يوم خنوخ خروخ עד שעה 2, שהתלמידים יכולים להגיע לבתים שלהם בזמן. למרות הכל, נראה שיישום חוק ארוחה חמה נותן מענה מסוים לבעיית חוסר הביטחון התזונתי, ממנו סובלים לא מעט תלמידים במערכת החינוך. אני לא יודעת להגיד אם זה מקל כלכלית, אבל אני כן יודעת להגיד שההורים הרבה יותר רגועים, שהם יודעים שהילדים שלהם מקבלים מנה חמה בתוך בית הספר. זה מאוד מאוד עוזר לאוכלוסייה חלשה, זה מאוד חשוב לאוכלוסייה שהיא מרובת ילדים, זה מאוד חשוב לאוכלוסייה שהיא היכולות שלה הקטנות. يعني يمكن يمكن ساعدت بعض الاطفال لانه مرات في اطفال بيجي معهمش مصروف او معهمش اكل او شيء ممكن ساعدت ولكن لو نجي بشكل عام ما بتساعد بشكل عام ما بتساعد بالمره احنا بدناش اكل احنا بدنا احترام بدنا كرامه بدنا حقوق اهم من الاكل في المدارس انا خشبت هالبروجكت هذا مؤد مؤد مبورخ كي بامت ومفشر امشخ لميضه יותר נעימה עבור התלמידים וגם עבור ההורים. נראה שאין מענה הוליסטי של כלל משרדי הממשלה לבעיית העוני וחוסר הביטחון התזונתי. אספקת ארוחה חמה בימי הלימודים בלבד היא סוג של פלסטר שנותן מענה שטחי בהתאם לגודל הפצע. כל עוד יינתן מענה שלא לוקח בחשבון סוגיות של דיור, תחבורה ואורח חיים, מנה חמה תספק מענה חלקי בלבד. על המדינה לתת מענה אוניברסלי והולם לבעיית חוסר הביטחון התזונתי, על ידי יישום חוק ארוחה חמה בכל בתי ספר היסודיים בארץ. בעוד עולם המבוגרים מתכתש לקראת הבחירות לכנסת ומבקש להגיע לשלטון תוך דילוג על מסרים ברורים לגבי פתרון הסכסוך,
מצאנו תזכורת אופטימית לקולם של צעירים בנושא. במהלך נובמבר האחרון התכנסו צעירות וצעירים להאקתון שמטרתו הסרת חסמים לשלום. בהאקתון זה to hack מלפצח באנגלית, טון ממרתון, זה מרתון פצחנות. מגיעים האנשים, מקבלים משימה ובעצם הם צריכים במשך 24 שעות לשבת ולפצח. הם יושבים ועושים מרתון חשיבה עם אנשים שמכוונים אותם לעבר המטרה. בכל ההייטק עושים היום מאוד מקובל האקתונים, אנחנו החלטנו שנעשה הייטק, האקתון חברתי. נפגשנו כולנו ארבעה מרחבי הארץ, ישבנו, התחלנו בסיור מוחין ודי מהר הסכמנו על זה שאנשים לאנשים זה זהב, זה פשוט, זה המטרה שלנו. והתגבשה לנו אמירה שנורא אהבנו במהלך האקתון, שהשלום כבר קיים בין האנשים ואנחנו רק רוצים לחשוף אותו. ושבעצם התקשורת הקונבנציונלית שאנחנו צורכים מלאה בפילטרים. הפלטפורמה שאנחנו מפתחים נקראת Unfiltered, והיא בעצם תקשורת עכשווית, טכנולוגית, של יצירת שיחות בין אנשים לאנשים. אז כמו שאתם יכולים לראות, יש פה תפריט שכל אחד יכול להירשם בקליק אחד. זה מבוסס על שרתים של פיירבייס עם דאטאבייס בסיסי, אבל הרעיון הוא שבאמת עם הטכנולוגיות הקיימות, וידאו של פייסבוק, וואטסאפ, מה שכל אחד בוחר, הוא יוכל להגיע בדיוק לקשר. באמת יש לנו כבר המון משתמשים, הרבה מנשים עושות שלום, דוברי ערבית, עברית, צרפתית, כל מיני כאלה, וכמעט כל נושא בעולם שאפשר לחשוב עליו, אפשר לכתוב אומנות, כדורגל, שלום, מלחמה. כל אחד יכול למצוא את עצמו שם. בדיוק. משיחות עם צעירים עולה ההכרה בכך שבצד השני יש פרטנר, וכל ההצעות להסרת חסמים לשלום מתבססות על כך. השימוש בטכנולוגיות מאפשר לדור הצעיר לממש חלומות וליצור תקשורת ישירה עם השכנים, למרות שהמדינה שלנו והמדינות שלהם מסלילות אותנו ואותם לאימות ואף לשנאה. ניסחנו מספר ערכים שלפיהם נרצה לשפוט בהאקתון. והערכים היו, קודם כל, אם זה פתרון שמעורר השראה, דבר שני, אם זה מקורי, דבר שלישי זה הישימות שלו מבחינת היכולת לבצע את הפתרון הזה. הפרויקט נקרא Hire Me, זה בעצם איזושהי פלטפורמה שמתבססת על רשתות חברתיות קיימות, שבאמצעותם אנחנו נספק תעסוקה לצעירים אקדמיים תושבי עזה, ולעסקים מהעוטף שנפגעים כתוצאה מהמצב הביטחוני. להאקתון היה overbooked והיו צריכים להיכנס לרשימת המתנה, יש המון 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 צעירים וצעירות שרוצים לקחת חלק בדבר הזה. בעוד הפתרונות של המבוגרים כוללים חומות הפרדה, גדרות, צנזורה וריגול מדינתי אחרי פוסטים בפייסבוק, היוזמות של הצעירים שואפות דווקא לעולם פתוח, לדיבור ישיר, ליצירת קשרים, לאחיזה במכנים משותפים, שלא פעם הם המאבק באינטרסים של שליטים לשימור השליטה על פני האומץ להגיע לשלום. לא פלא אם כך שאחת היוזמות בהאקתון הייתה הקמת משרד לענייני שלום. אנחנו היינו הצוות שהגה את הרעיון של זה מוזר שאין לנו משרד לשלום. האמת היא שזה קצת מוזר. שאין לנו משרד לשלום. יש לנו משרד לשיתוף פעולה אזורי. יש בעולם שיש משרד לשלום? יש ארבעה כאלה בעולם. אתיופיה מינו שרה לשלום לפני חודשיים. נפאל ב-2006 הקימו משרד לשלום. תשמע, אם היינו צריכים לדרג את הבעיות הלאומיות של מדינת ישראל, אז היעדר השלום עם שכנים שלנו כנראה היה איפשהו די גבוה ברשימת הקריטיות של הטיפול. אנחנו מקצים 70 מיליארד שקל לביטחון. כמה כסף מושקע בקידום מתמשך ועקבי של מאמצי שלום? אנחנו עובדים בספרינטים. שמעתי על מדינה אחת שיש בה משרד לענייני עושר. Happiness. כן. שהקימו משרד, כי זה אותו דבר אפשר לשאול, איך זה שהדבר הכי חשוב, להתגיח את העושר, לא מתסכים. באנגליה מינו עכשיו שרה לענייני בדידות, כן, גילו שזו בעיה לאומית. אז אני חושב שזה עניין של הקצת משאבים ושל פריוריטיזציה, זה קצת ירד מהאג'נדה. למרות חקיקה שקבעה שיש לשלב נשים בתהליכי קבלת החלטות ויישוב סכסוכים, ואתה עם הרצון לשלב יותר צעירים, כנסת ישראל מונה רק 14 חברות וחברי כנסת מגיל 40 ומטה, ביניהן רק 4 נשים. החשיבות של השתתפות צעירים בתהליכי השלום זה קודם כל היות וזה דור העתיד. מדובר בקבוצה גדולה של ציבור שהוא הולך להיות במרכז מקבלי החלטות, ולהכניס אותם כבר עכשיו, המשמעות היא לתת ניסיון כבר בגיל צעיר שאולי
בשלבים הבאים יתורגם למעשים כשהאנשים האלה יהיו במוקדי קבלת ההחלטות. הצעירים הם חיוניים לקידום הכל, לא רק השלום. כבחור צעיר שנכנס לפוליטיקה בגיל 23 באוניברסיטה, ולא הרבה היו מוכנים להיות איתי, כי הם דאגו לחיים שלהם. אז כנראה שתמיד אלה שלוקחים על עצמם לבצע ריצות דרך יהיו מעטים, אבל מעטים יכולים לשנות גם את העולם. ואנחנו רוצים אותך שתשתדרג ותהיה השר הבא לענייני שלום. אני אעביר את המסר לראש הממשלה. אני מקווה. קבוצה שזכתה Unfiltered, היא ענתה על כל הקריטריונים שנקבתי בתחילה. זאת אומרת, תוך כדי מהלך האקטון, הם התקשרו לנשים בעזה, בסוריה, תוך כדי, והראו לנו את זה. זאת אומרת שזה אפשרי, זה אפשרי. המבוגרים נכשלו. המבוגרים נכשלו, לא הצליחו להביא שלום. ועכשיו זה התור של הצעירים לנסות לעשות את זה. אם תסתכל בכל העולם היום, אם מסתכלים בכל העולם, בקנדה, בצרפת, מי שמנהל את המדינות שם, אנשים בשנות ה-30 ותחילת שנות ה-40 לחייהם. זה אנשים צעירים, הם צריכים לעשות את זה. אז ראפריות הן חלק מאוד חשוב בתופעה שנקראת היפ-הופ כמחאה חברתית. לאו דווקא כי אנשים, אלא בגלל שהקול שלהם מייצג בעיות מסוימות שלא מדברים עליהם בחברה שלנו. בקיצור, הלכתי לפגוש את סימה נון ויסמין ג'אז. בנות הן סתם זונות, חר על זה. לא יודעות לחנות, חר על זה. לא רוצות לבוא איתך, לא רוצות לשתות איתך. איי, אל תנסה, כותבת על השיט שמעצבן אותי. בשבילי היפ-הופ זה כלי שאיתו אני יכולה להעביר לקהל מסר שהוא לפעמים כאילו בוטה, אבל זה לא אלים. הכל זה חלק מהדרך שלי, אני בטוחה גם אם אין הבטחה. עכשיו אני רץ לתת התשובה לכל מה שקרה ואסור לוותר. זה הפלטפורמה האחרונה בעצם שהיא מיינסטרים, שהיא מכילה בתוכה כל כך הרבה טקסט ודעה שיכולה לעבור באמת לילדים גם ולכאילו זה. בגלל זה אני חושבת שראפ ספציפית הוא כאילו, גם אם אתה לא אקטיביסט, זה אקטיביסטי שאתה עושה את זה. להרחיב את היכולת של החברה שלנו, שנוכל להתייחס לנשים כמו שצריך, לכבד אותן. לי יש את האפשרות, כמו לכל אחד, לראות הנכון והלא נכון. כאילו זה לא שאני יש לי שליחות, זה שלכל אחד יש שליחות. פשוט החיים של כולם לא מאפשרים לכולם לראות ולהבין את זה, אני חושבת. ואני חושבת שצריך לפעמים להשתמש במשהו שהוא קצת בפרצוף של אנשים, כדי להדהד את הבעיה הזאת בחברה שלנו. וליצור לה איזשהו פתרון, ואיזושהי התנגדות, כאילו מחאה, סוג של מחאה כדי לא לסתום לנו את הפה. נתקלתי בכל מיני התבטאויות גם בנוגע לזה שאני אישה, אנשים שהציעו כל מיני דברים בתמורה לדברים. נגיד, אל תשים לי יד על המותן, זה סיפור ממש על כאילו איזושהי הצעה שסירבתי. מרוויחה שמנסה להתקדם, להשתקם מכעסים, להתעלם, ולחשוב על מה שיש לכם לומר עליי. ההזדמנות כאן, אז כדאי לקפוץ, לקפוץ, אני נותנת. אני שני, לפחד מול העולם, פורצת דרך, לא זקוקה ללב היה, לא מחפשת מלך, מנה עליי, ובפרטה חוזרת אליי. אני משתמשת גם בהומור, וגם באמת משהו שהוא קצת בוטה, כי הרבה פעמים אנחנו כאילו מנסים לייפייף את הבעיה, ויש בעיה בחברה שלנו שילדות קטנות, צעירות, שחושבות שהן לא יכולות לעשות היפ-הופ כי הן רואות רק בנים על המסך או רק שומעות גברים ברדיו, שהן יודעות, שהן ידעו שהן יכולות. זה בעזרת השיר הזה או בעזרת השירים הבאים שאני אעשה. כל אחד יכול להזדהות, להתפתות, להשתנות איתי. לא רוצה לכעוס, אבל אין צדק בעולם. הרוב ממש בורים, אל תחפש אותו אצלם. בם, כולם באים ברע, לפעמים חם. נהיה פה כל כך חם, נשרפות לי הפנים. שים לי את השיר הזה, שים. רק שלא יורידי שיירים. מרגיש שכולם עושים דווקא. אני רוצה להגיד לראפריות הישראליות כמה דברים. קודם כל, לא לפחד, אני נתקלת לפעמים בהודעות מבחורות שכזה שמי.
אני כותבת את זה ואת זה, ואני מפחדת מהתגובות, ואני מפחדת מה חשבו עליי. כאילו, זה כלי, זה ביטוי. מה זה ביטוי? ביטוי זה כלום. זה כאילו, זה הדבר הכי קשה לעשות, אבל הכי בסיסי שאמור להיות לנו. וואלה, יש עוד הרבה בעיות בחברה שלנו. בפרק השלישי והאחרון נסענו ללוד בשביל להיפגש עם אחד הרכבי ההיפופ הכי בועטים כרגע בסצנה הישראלית, זולוד, בשביל לשמוע מהם איפה ההיפופ פוגש את המחאה החברתית. נתראה בפרק הבא. בענייני נשים זה בכל המקומות, ממשלות התפרקות והנחיות. היופי במוזיקה שכל אומן או להקה מביאים את החלק שלהם לעולם. במקרה שלנו, שתי מילים. זו לוד. הרכב ההיפופ הצעיר והעוצמתי שמביא בין היתר את המחאה החברתית לרחובות. אנחנו זולוד, אנחנו חבר'ה מהעיר לוד. את האמת שאנחנו מכירים את אחד את השני כבר מאז שהיינו קטנים בעצם. גדלנו ביחד, אפשר להגיד. ומה שחיבר בינינו ככה זה היה המוזיקה. כולנו כזה עשינו ראפ והתחלנו לקחת את זה יותר ברצינות. ועכשיו אני חושב בשנתיים האחרונות ככה התחלנו להוציא חומרים החוצה לעולם והתחלנו להופיע ורוץ עם כל מה שאנחנו עושים. וואלה כל מה אתה מדבר, וואלה כל מה אתה מדבר, וואלה כל מה אתה מדבר, אני לא מבין, סתום את הפה. התרבות הזאת שאני מדבר עליה זה היפ-הופ, וזה ראפ, זה גרפיטי, זה ריקוד, זה די-ג'יי, אתה מבין? וכאילו יש איזו שפה משותפת, גם אם אתה עושה איזה אלמנט אחר, יש איזו שפה משותפת. זה... יש כבוד ויש עקרונות כאלה של, אתה יודע, אהבה ולפזר אהבה ולהיות חיובי. ושבאים מישהו ממעגל שהוא חיצוני יותר, נגיד איזה כתב, ואנחנו באים ומספרים לו את הדברים האלה. כאילו זה לא מה שקונה אותו. ויש לו את הפרצוף הזה של וואלה אחי, תשמע, זה לא רייטינג. אתה מגניב, אתה ערבי, אתיופי, וזה, איזה מגניב זה כאילו. זה ישר ימשוך אנשים, אתה מבין? אבל לא, אני רוצה שאתה תשמע מה אני כותב, מה אני חווה, אתה מבין? רוצה שתשאל אותי איך היה היום שלי, ולא מה... בוא תספר על הרקע שלך, וכבר סיפרתי על זה כבר 500 פעם, אתה מבין? שמע, איך שאני רואה את זה, אחי, מה שאתה עושה כאומן, אחי, זה מניפת. לפרוס כמה שיותר, שירו כמה שיותר צבעים ממני, אתה מבין? אני בחור אתיופי, בן 23, חי פה בלוד, ויש גם את החלק הזה בי, שאתה יודע, המוזיקה היא אני, אז אם המוזיקה היא אני, אז כאילו, אני גם, כאילו, אתה יודע, אין מה לעשות, יש גזענות, אחי, יש... אתה רואה חרה, אתה רואה, עוברים עליך דברים, וזה מוקרן דרכי, אתה מבין? כאילו, כי אני חווה את זה סופו של דבר, ואני לא יכול להתעלם מזה, וזה בטח גם יישמע במוזיקה שלי. התמונות האלה מדברות בעד עצמן. שני שוטרים שאמורים להיות סמל לשמירה על הסדר הציבורי, אפילו אלימות קשה על החייל, דמאס פקאדה, שהיה בדרכו הביתה. הם מוצאים אותי כנוע, עם הזיקים עליי עדיין, שמים עליי 10,000 עיניים, רואים בי כול הצבע, אז דוחפים אותי לשולה. מה הסיבה לזה שאני לא שם זין? הכוונה שלנו הייתה היא שגזענות היא משהו שהוא שוכן בתוך מוח של בן אדם, אחי, בלי קשר, אחי, למי אתה, מה אתה, אחי, אתה יכול להיות הכל. זה משהו שרדום פה במאחורה, אחי, והוא קיים, אחי, אצל כולם, אחי, לא משנה מה. אני זה הסיכון, זה הצבע הלבוש. אני תעלומה, אז תביאו את הבילוש. אני זה העילה, לא צריך את הצו חיפוש. אז אני רוצה להגיד לכל מי שמתעסק באומנות, בראפ, בהיפופ, לא משנה מה, שתמשיכו לעשות את מה שאתם אוהבים, לא משנה מה זה. כל תתמידו בזה ותמשיכו, ואם זה מה שאתם אוהבים, תלכו עם זה עד הסוף, כאילו, אתם תראו תוצאות, כאילו. אולי זה לא ביום הראשון, לא בשבוע הראשון, לא בשבועיים הראשונים, אבל אם אתם מתמידים ועושים את זה, התוצאות יגיעו בעצמם. העולם יעשה הכל כדי שהתוצאות יבואו. אז כמו שראינו, גם אצלנו בישראל יש אומנים שהמוזיקה שלהם מלאה במחאה ובמסרים לחברה שלנו. אם גם לכם יש נושאים שמרגיזים אתכם בחברה הישראלית וחולמים שהמצב ישתנה, נסו לעשות את הדרך שירה. זה עובד.
זוכר את הבתים, איך היו, את המסלולים הקטנים. רצינו לחזור, אז הרסו את הכפר. זה חלק ממני, זה משהו שאני גדלתי איתו. אני מכיר כמעט כל שביל פה, כל אבן. פה זה אחד מהמדרגות, שזה ברור שזה מדרגות. אני אוהב את המקום הזה, ואני לא נפרד ממנו גם בעוד 100 שנה. הם נפגשים כבר 3 שנים, מדמיינים ומתכננים את השיבה לכפריהם שנמחקו. הם צעירות וצעירים פלסטינים, אזרחי המדינה. השיבה, מזכות למימוש. אתם יכולים להסתכל פה, יש אפילו עדיין קירות שלמות שם, או סוג של בלוקים שלמים שנשארו. פה זה אחד מהמדרגות, שזה ברור שזה מדרגות. יש לכם פה גם את כל הברזל שנראה שנשאר מההריסות, זה גם פה כל ההריסות. עצי האורן שנטק הקל מכסים את הריסות בתי הכפר על רפסיה. המסגד שפתחיו אטומים הוא עדות לכך שפעם היה כאן כפר שוקק חיים. אל רפסיה הוא הכפר האחרון שנכבש במהלך מבצע בין עמי, שנערך במטרה לתפוס את כפרי החוף בין אקו לגבול לבנון. ולמה תאדמו ללקרי, טלע אל מרחום דאוד זיני על דהר אל-ג'אמע, ולווח בלעלם אל-אבייד עלמת סלאם. לכן ביזהר אינו אל-אחתלל, מה כאן בדו סלאם? כאן בדו אל-קרי ובדו נהלה. فأطلق النار على داود الزين اللي كان على ظهر الجامع وقتلوه. بمايو 48 השתלט ההגנה על בית בקצה הכפר וממנו הפגיז את הבתים. התושבים אולצו לנוס על נפשם. أمي الصبح فيقتني من النوم فاتت جوا صرت صرة من القماش بعرف شو حطت في داخلها حطتها على راسها וضلينا ماشيين للشرق طريق الوعر. מאז הגירוש, כמהים העקורים וצאצאיהם לחזור לכפרם. אני אוהב לחזור לכאן, אני זוכר את הבתים איך היו בכפר, את המסלולים הקטנים ככה ב- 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 בתוך ב- בין בין הבתים. אני זוכר את כל הדברים האלה, יש לי געגוע ככה נפשי לחזור. במסגרת פרויקט עודנה, שבנו בעברית, שמטרתו להגביר את מודעות הדור הצעיר לנקבה וליצור מודלים אפשריים של שיבה, יצרו צאצאי העקורים סרטון הדמיה המציג מודל עכשווי של הכפר. זה שחזור מודרני בעצם. אנחנו בנינו את הכפר בסרטון הקטן עם אותם רחובות ואותם כבישים קטנים. אבל הבתים לא אותם בתים. הבניין הוא מודרני, אבל העיר הוא עצמה אותה העיר. כמובן ש... אנחנו במקום שאנחנו צריכים טיפה דברים יותר מתקדמים, כמו קופת חולים, כמו בואי נגיד, לא יודע, נקרא לזה קניון קטן אפילו. הצעירים הפלסטינים שהם עקורים פנימיים ברובם, שמשתתפים בפרויקט הזה, תופסים את עודנה כהזדמנות כדי ליצור את הפנטזיה שלהם על דבר שהוא יותר מוחשי. באמצעות סרט, באמצעות פסל, באמצעות ציור, באמצעות שיר. זו השנה השנייה שבלדנה, העמותה למען נוער וצעירים ערביים, מארחת את אירוע הסיום של פרויקט העודנה. חברי העמותה מלמדים את הנוער על המורשת הפלסטינית, זו הנהדרת מתוכנית הלימודים של משרד החינוך הישראלי. אני למדתי מכיתה א' עד י' ב' על ההיסטוריה הישראלית, שזה לא מתאר ולא מספר לי מה קרה לסבא ולסבתא שלי. אז פה יש מקום שאני יכולה ללכת ולשמוע על הסיפורים האלה, או על הנקבה, ולדעת מה זה נקבה. ההתעלמות מההיסטוריה הפלסטינית על ידי מערכת החינוך פוגעת לדברי הצעירים בסיכוי לחיים משותפים של יהודים ופלסטינים תוך ביסוסם על שוויון וכבוד הדדי. הם מרגישים שייכות לעם הפלסטיני ולאדמות משפחתם שהופקעו. ככל שהמדינה יותר מוחקת זהות של פלסטינים, יותר מוחקת את ההיסטוריה שלהם, ויותר מוחקת את המרחב, כך יותר ויותר פלסטינים וצעירים פלסטינים מרגישים יותר שייכות למקום. פרויקט העודנה מאתגר את צאצאי העקורים החיים בישראל
ומדרבן אותם לעסוק במשמעות השיבה בפועל לאדמתם. איך הפרויקט תרם לך באופן אישי? אם במקום מסוים היינו, בואי נגיד, נשים על בן גרשיים עייפים מכל המצב, אז הפרויקט של עודנה שהוא הגיע ונתן לנו תמונה אחרת ונתן לי את הכפר אחרי השיפוץ המלא שלו ואחרי שהוא יבנה עוד פעם מחדש וראית את הסרט של ה-3D, אז הוא נותן לך כוח עוד פעם מההתחלה.